ציפיתי. אריה חביב מימין נסע תקופה מסוימת לא מאושרת במיוחד לצידו של יעקב בלדב הצעיר והפחות מנוסה ממנו כאן משמאל, ובלדב הועדף בהמשך כשוער הראשון של מכבי נתניה. מאז התבסס חביב במדי ביתר תל אביב כשוער הליגה המצטיין, בעוד שגם בלדב התקדם והשתפר. שבת אחר צהריים חורפית, שטופת שמש כאן בנתניה, בתנאים אידיאליים למשחק הצמרת המסקרן, משחק שש הנקודות. ושוב, חבל מאוד שלא בא יותר קהל. עובדיה צבי הוא שופט המשחק עם הכוונים אייל צור ודני קורן, ביתר תל אביב בחולצות הלבנות מימין לשמאל. מאבק שם בין ירון כהן לבין פקר והכדור של נתניה. אלפון מחזיר לשוערו לנגיעה ראשונה. עכשיו דרפיץ' מסתבר שם עם בנמו, בנמו. השופט פוסק בעיטה חופשית לביתר על העבירה הזאת על בנמו. נסים כהן בבעיטה החופשית, כדור מסובב, בלדב הודף, עכשיו הזדמנות נוספת והזמיר לי מחתי. לא השתלט יפה על הכדור. רפיץ' עם הכדור אל עציוני, עכשיו פקר. נסה למצוא את יגאל מנחם ומצליח. עכשיו בני לם לנתניה, זו יכולה להיות התקפה מסוכנת. הנה יגאל מנחם, זו הזדמנות טובה ועדיפה מצוינת של חביב. עוד התקפה, שוב יגאל מנחם. סן כהן איתו ועכשיו טורס מרחיק. אבל אין ספק שהייתה כאן הזדמנות טובה לנתניה, והאיש הזה, אריה חביב, סיכל אותה כשיגאל מנחם מצא את עצמו יחידי מולו. יציאה טובה של אריה חביב והדיפה מצוינת. נחסר על ידי פקר. זהו שמעון מנחם. ורוני לוי מגיע ראשון לכדור, זה יכול להיות מסוכן, הנה הביתה שלו. אוה, מטר אחד בינו לבין המסגרת. התקפה יפה מאוד של נתניה, כשרוני לוי גילה מהירות גבוהה הרבה יותר מזאת של שלומי אמר, כדי להגיע ראשון לכדור, ביתה אלכסונית שטוחה, ומטר מן העמוד הרחוק. עצירה חזקה של פרסלני, הכשילה שם את אדרי. כדור עכשיו אצל דרפיץ'. רוני לוי. מושך אליו את איזמירלי. והזדמנות ליגאל מנחם. או-הו, זה היה צריך להיות שער. רוני לוי שלח כדור יוצא מן הכלל, שעבר את כולם, הגיע נמוך אל יגאל מנחם, במקום לבעוט הוא גחן לנגוח והסתבך עם הכדור, ולא יצא מזה שום דבר. גואטה, יגאל מנחם עם טורס, סן כהן בא לעזור, שופט פוסק לחובת ביתר. עובדיה צבי הרחיק את ניסים כהן לתשעה מטרים, הנה יגאל מנחם בביתה החופשית וחביב הודף לקרן. כדור מסוכן מסובב של יגאל מנחם. הוא השיג את הקרן שלו והוא עצמו נכנס עכשיו לפי השער כשבני לם בועט את הקרן. הכדור המסובב והכדור עובר מעל לידיו של חביב וגם דרפיץ' לא מגיע. ואני חושב שהשופט שרק לעבירה על השוער. אם יצחק שום כועס או מתוסכל, הוא לא מגלה זאת כלפי חוץ. עכשיו פרסלני. ירון כהן לא הגיע לכדור. עציוני. ונילה מחזיר לגואטה לביתה מרחוק. דרפיץ'. ועצירה מצוינת של חביב. דרפיץ' הפתיע כשפרץ מימין אל הכדור הטועה, ניסה למסור ליגאל מנחם אבל חביב הדף לקרן.
לפי שעוננו עברו 45 הדקות של המחצית הראשונה, והנה עובדיה צבי מסיים אותה. מכבי נתניה 0, ביתר תל אביב 0. ואנו במחצית השנייה, נתניה מימין לשמאל. ציוני, פקר, עכשיו חלפון. ניסים כהן מפריע לו שם. שמעון מנחם. והעבירה של איזמירלי על יגאל מנחם שיצא כחץ מקשת אל הכדור הזה של אחיו. עכשיו רונן גבאי מתחיל גל חדש. יגאל מנחם עבר לשמאל, השתחרר מטורס. אדום מסוכן, הנגיחה של ניסן כהן, בן אילם נמצא שם, איזמירלי, ועכשיו ציוני. זהו בן אילם. רוני לוי מחכה לכדור, גם גבאי וגם יגאל מנחם שער! יגאל מנחם! דקה 52, הוא עדיין חוגג שער יוצא מן הכלל. שערו השישי של יגאל מנחם. הנה הצבע הרשמי של מכבי נתניה, הצהוב. היום הם בתחילת, אבל זה לא משנה, מפני שהם מובילים 1-0 מול מוליכת הטבלה ביתר תל אביב. הכדור תהיה לו שם ברחבה, הרבה אנשים חיכו לו. יגאל מנחם משתלט עליו היטב, ובעיטת תותח מטווח קרוב מכניעה סוף סוף את אריה חביב. בבעיטה החופשית. לא! וכדור מאוד מסוכן של ירון כהן, כמעט הפתיע את בלדב. נגיחה מצוינת. כדור קשתי מצוין של ניסים כהן, וירון כהן מחליק אותו. כדור פוגע במשקוף ויוצא לחוץ. תערוכה של בלדב. נגיחה של איזמירלי, עכשיו ניסן כהן שם עם בני לם, זהו גואטה. ציוני, מסירה טובה אל יגאל מנחם. רוני לוי, עדיין רוני לוי, והוא הסתבך לו שם, ומשיג בכל זאת קרן. אין ספק שרוני לוי קיבל עכשיו מתנה טובה מיגאל מנחם, אבל הוא הסתבך קצת עם הכדור שברח לו, ולבסוף רק קרן. דרפיץ' מספר 16, רוני לוי מספר 11, דרפיץ' נוגח לחוץ. התמקם מצוין לכדור הזה דרפיץ', שחקן הרכש המעולה של מכבי נתניה, נגיחה חזקה מעל המשקוף. גבאי, בן אילם, ציוני, עכשיו. ורוני לוי בן יבדל. סן כהן לביתר, הסתבך שם עם ציוני והכדור אצל בן אילם. עדיין בן אילם, עוברת מאיה, בן אילם, ומאיזמירלי יוצא הכדור לקרן. בן אילם ניסה לכבוש מזווית צרה, ואיזמירלי חסם את הכדור הזה לקרן. וציוני, שמעון מנחם כדרכו עולה לאורך הקו ומקבל כדור מצוין. הנה הכדור שלו, ונתי עזריה עכשיו הזדמנות ליגאל מנחם, מכין את הכדור לבן אילם. השתהה יותר מדי פרסלני הדף, וזהו אדרי. נתניה בזבזה הזדמנות מצוינת להבטיח את המשחק. עכשיו ירון כהן. זהו רוני לוי,
בן אילן צולע אולי מן הביתה הלא מוצלחת שלו. כדור אצל יגאל מנחם. עכשיו שלושה מול שניים, אם רק נתי עזריה ישתלט על הכדור, הוא מצליח. אבל אם זה עכשיו יגאל מנחם, זה צריך להיות שער. כדור בחוץ. יגאל מנחם בצדק יכול להחזיק את ראשו. שלושה מול שניים שם, נתניה הייתה צריכה עכשיו להבטיח את שלוש הנקודות. אבל הביטה של יגאל מנחם לחוץ. הנה עכשיו הזדמנות לירון כהן. ואין שער, אין שער, מפני שהייתה שריקה קודם לכן לנבדל. הייתה שריקה לנבדל, שחקני ביתר לא שמעו את השריקה. המשחק נמשך, גם אנחנו לא שמענו ולא ראינו. אבל עובדיה צבי שרק לנבדל קודם לכן. וזה לא יעזור עכשיו, אין שער, עדיין 1-0 לנתניה. ירון כהן כבש שער יפה מאוד, אבל אני חושב שגם הגנת נתניה הפסיקה לשחק פחות או יותר כשהם ראו שהשופט מסמן לנבדל, הכוון מסמן לנבדל. הדור מגיע עכשיו אל אדרי. פרסלני שם, ניסה להכין את הכדור לתגר, עכשיו ניסן כהן העבירה של ציוני. ביתה חופשית לביתר. אולי ההזדמנות האחרונה של הקבוצה הזאת במשחק למנוע הפסד ולהישאר בצמרת. כמעט כל החולצות הלבנות עכשיו ברחבה של נתניה, כשניסן כהן בועט את הביתה החופשית ורוני לוי מנסה להרחיק. עכשיו בר, יגאל מנחם עם איזמירלי. הכדור שוב ברח לו לחוץ. ניסן כהן, עכשיו גואטה לא ישתלט על הכדור. חיים בר שם לנגיחה. עציוני. הכדור אצל יגאל מנחם. מגיע לנתי עזריה. צריך לבעוט עכשיו. והוא לא מצליח לעבור את ניסן כהן, המשחק הסתיים, ניצחון ביתי דחוק למכבי נתניה, שער של יגאל מנחם בדקה ה-52 מספיק, שלוש נקודות לנתניה, היא חוזרת למרוץ האליפות, הנה כובש השער, ביתר תל אביב, עכשיו בבעיה. שיהיה ניצחון של 1-0, נראה קצת דחוק, אבל שש נקודות. נראה דחוק, אני לא רוצה חס וחלילה פה לפגוע, אבל כל הליגה שלנו זה 0-0 ו-1-0. יש רק תוצאות יוצא מהכלל מפעם לפעם. ביתר תל אביב במשך כל הליגה עושה 1-0 והיא בראש הטבלה, אף אחד לא מדבר על זה. סך הכל, הקבוצה כובשת הרבה מאוד שערים, הקבוצה, מכבי נתניה, היא עשתה את זה במשך כל המחזורים, ומה שאני רוצה לציין, במכבי נתניה עד היום לא היה שום 0-0. לא היה, רק עם שערים, והקהל שבא לראות אותנו רואה תמיד שערים. תוצאות גבוהות גם, 3-2, 2-2, תוצאות גבוהות, ומי שבא לראות אותנו באמת רואה כדורגל חיובי וטוב. ירון, לנו נראה שקבע